כנראה ניקו אותם כדי עובד חדש. כן. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת אמור שנת תשפ"ג. פרשת אמור היא פרשה שיש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד. 63 מצוות יש בפרשת אמור, 24 מצוות עשה ו-39 מצוות לא תעשה. היא הפרשה השנייה בגודלה במספר המצוות שיש בפרשה. פרשה הראשונה בכמות המצוות היא פרשת כי תצא, שם יש לנו 74 מצוות. בתחילת הפרשה עוסקת התורה בדיני כהנים. אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. אסור לכהן גדול להיטמא למתים, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, לה יטמא. מונה כאן התורה שבעה קרובים, שלהם מותר לכהן הדיות להיטמא. אבא, אמא, אח, אחות, בן ובת ואישה, אלה שבעת הקרובים, שמותר לכהן עדיות להיטמא. אבל לכהן עדיות יש עוד שלב אחד. היות והוא התקדש בקדושת הכהונה, התורה גם אסרה עליו להינשא לכל אישה. אומרת התורה, אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. כי קדוש הוא לאלוקיו. המעמד שלו הוא מעמד גדול, הוא כהן, המעמד שלו הוא לא יכול להינשא לכל אישה, ולכן אישה שהיא גרושה הוא לא יכול להינשא לה. אלה הדינים שנוהגים בכהן שהוא כהן עדיות, כהן פשוט. למעלה מזה יש לנו כהן גדול. כהן גדול יתקדש במעלה יתרה מאשר כהן עדיות, והכהן הגדול מאחיו אשר יוצק על ראשו שמן המשחה ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע ובגדיו לא יפרום. לכהן גדול יש מעלות יתרות מאשר כהן עדיות. מה המעלות שלו? חוץ מזה שהוא נמשך בשמן המשחה, הוא גם לבוש בבגדי הכהונה, יש לו 8 בגדים שהוא לובש, יש לו איסור בכלל להיטמא למתים, לא לאבא ולא לאמא, ולא לאח ולא לאחות, לא לבן ולא לבת ולא לאישה. לכל שבעת הקרובים שמותר לכהן עדיות להיטמא, כהן גדול אסור לו להיטמא להם. אומרת התורה, ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יטמא. לא רק זה, אומרת התורה, ומן המקדש לא יצא, הוא לא הולך אפילו אחר המיטה. ולא רק שהוא לא הולך אחר המיטה, הוא גם מקריב עונן, בשעה שעדיין אביו לא נקבר, הוא ממשיך את העבודה באופן רגיל. זאת אומרת שהמעלה שלו היא מעלה כזאת גדולה שהתורה אוסרת עליו לצאת מן המקדש, ומן המקדש לא יצא, והוא לא הולך אחר המיטה, כמו שאומר רש"י, והדבר היחידי שמותר לו להיטמא למתים זה רק למת מצווה. מת מצווה, אם הוא מצא מת מצווה, אז מותר לכהן, אפילו לכהן גדול להיטמא. למדנו מכאן דבר פלא, שאם הוא מצא מת מצווה 3 ימים לפני יום כיפור, הוא חייב להיטמא למת מצווה גם במחיר שעבודת יום הכיפורים תעשה על ידי הסגן שלו. הוא לא יזכה לעשות את העבודה. זאת אומרת שחובת הכבוד שנוהגים באמת מצווה הוא כבוד כזה שהכהן הגדול חייב לוותר על העבודה שלו כדי להקביא מת מצווה לקבורה. כל העבודה שלו זה יום הכיפורים, עם כל המעלות של עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, מוותר על הכל, מניח את הכל, העיקר לכבד מת מצווה.
כמובן שיש אנשים שהם גם מתים בחיים, לא רק מתי מצווה, יש אנשים שהם חיי מצווה, שנדע שגם להם לפעמים צריך להתאמץ, צריכים לפעמים לטפל גם באנשים, אם באמת מצווה צריך לדאוג להם, אז ודאי שלחיי מצווה. אנשים שלפעמים צריכים טיפול, להעביר אותם ממצב מסוים למצב שני, גם להם נטמעים. אז זה היסוד הגדול שיש לנו. החינוך במצווה ריש עין, שהוא מדבר על ההלכה הזאת, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לכהן אדיוט, ככהן גדול, ללכת אפילו ללוויה של אבא שלו ושל אמא שלו, מה מונח בזה? כותב החינוך. והכהן הגדול הנבדל להיות קודש הקודשים, אם היותו בעל גוף, נפשו תשכון תמיד בתוך המשרתים העליונים. הכהן הגדול ברגע שהוא נהיה כהן גדול, הוא בעצם נפרד מהמשפחה שלו, אין לו יותר קשר עם המשפחה שלו, הוא הפך להיות משרת של הקדוש ברוך הוא, נעשה במשרתים העליונים. על כן לא תחוש התורה עליו להתיר לו טומאה לעולם ואפילו בקרובים. למה? כי מרוב דבקות נפשו למעלה יתפשט לגמרי מטבע בני איש וישכיח מליבו כל עסק העולם הזה הנפסד. ועל הכרח, ועל חברת הקרוב לו, לא תבכה נפשו. למה? כי הוא נפרד ממנו בעודו בחיים. ברגע שהוא נמשך כהן גדול, אומר שלום לאבא, שלום לאמא, שלום לאחות, שלום לאח, הוא נפרד, כמו אחד שנוסע לאוסטרליה, האישה כן, הוא לא אומר לה שלום, אבל הוא נפרד ממנה. ברגע שהוא אומר, אני הולך לעבודה, שבעת ימים קודם יום הכיפורים, מפרישים גדול, מהבית שלו, מקבל מעלות יתרות, הוא הפך להיות משרת של הקדוש ברוך הוא, במעלות היתרות של הקדוש ברוך הוא, ללמד אותנו מה המעלה הגדולה שיש לו כהן גדול. על פי זה אפשר להבין למה אהרון הכהן לא בכה בכלל על מות בניו. כתוב וידום אהרון, איך וידום אהרון? מתו לו שתי ילדים, ברגע שהוא התמנה לכהן גדול, הוא התרומם לדרגה מרוממת, הוא דבוק בקדוש ברוך הוא. אז המילה אומרת התורה, וידום אהרון, כי הוא התנתק לגמרי מחברת בני אדם, התרומם למדרגה אחרת לגמרי. כותב הספר זית רענן, שהקדוש ברוך הוא גם שהוא עשה לאברהם אבינו, שהוא אמר לו להשחות את יצחק, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת ועלהו לעולה, הוא עשה אותו כהן גדול, כך כתוב. למה הוא עשה אותו כהן גדול? מסיבה פשוטה מאוד, כי אם הוא ישחט את הבן שלו, והוא יהיה כהן, כמו שכתוב שהקדוש ברוך הוא העביר לו את הכהונה ממלכי צדק מלך שלם, ואתה כהן לעולם, אומר הפסוק, ברגע שמלכי צדק הקדים את כבודו של אברהם אבינו, לכבודו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא העביר את הכהונה לאברהם אבינו. אז זה לא כהונה רגילה, אומר הזית רענן, הוא רומם אותו לדרגה של כהן גדול. למה כהן גדול? כי אם הוא ישחט את יצחק אבינו והוא כהן אדיוט, הוא נטמע על הרגע. אם הוא נטמע על הרגע, אז הוא לא יכול לעבוד, כי כהן עונן לא יכול לעבוד. כהן עונן שעשה עבודה, עבודתו פסולה. כהן גדל, אין לו עוננות, הוא חייב להמשיך לעבוד, מבחינתו אין שום דבר. לא קרה כלום כי אין כלום, הוא ממשיך את השגרה של היום שלו בבית המקדש, אין שום עבודה, אין הפסקה בעבודה. אז במילה המעלה שלו היא מעלה גבוהה, כותב על ספר זית רענן, שהקדוש ברוך הוא הפך אותו להיות כהן גדול. אם הוא יכול להיות כהן גדול, אז גם אם הוא שחט את הבן שלו, הוא ממשיך את העבודה, כי מבחינתו אין אבלות, כך כותב בספר זית רענן. מה הוא עושה עם הטומאה של המת, זה נשאיר לעניין אחר, אבל בכל אופן כך כתוב, למדנו מכאן את המעלה של הכהן הגדול. אומרת התורה, בואו נקרא שוב את הפסוק שכתוב לכהן הגדול, כי אנחנו רוצים קצת להרחיב בו. והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע, ובגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יטמע, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוקיו. אתה יודע למה? כי נזר, שמן, משחת אלוקיו עליו, אני השם. הוא נמשך בשמן המשחה, הוא הפך להיות כהן גדול, וזו מעלתו המרוממת מאוד של הכהן הגדול לאחר שהוא נמשך בשמן המשחה. בספר אוזניים לתורה הוא שואל למה קוראים לו גדול? הרי אין גדולה לפני המקום, אין דבר כזה שאחד גדול, כהן גדול, הוא אומר אין גבות לפני המקום, וגם אין גדולה בפלטרין של מלך, אז למה קוראים לו הכהן הגדול? אפשר לקרוא לו הכהן המיוחד, אבל לא הגדול. אומר הספר אוזניים לתורה פשוט מאוד, הוא נקרא גדול כלפי, לכן התורה אומרת, הכהן הגדול מאחיו, לא שהוא כהן גדול, מהאחים שלו הוא גדול, לא שהוא עצמו גדול, כלפי הקדוש ברוך הוא אין גדולה, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד, הקדוש ברוך הוא גדול, אבל מה, היות וכתוב הכהן הגדול מאחיו, כלפי האחים שלו הוא יעשה יותר גדול. בא בעל הטורים במקום, הוא אומר, למה קוראים לו הכהן הגדול? צריך לקרוא לו כהן גדול, לא הכהן הגדול. הוא אומר הגדול לפי שהוא גדול מאחיו הכהנים בחמישה דברים. במה? בנוי, בכוח, באושר, בחוכמה ובשנים. אלה חמישה דברים שהכהן הגדול.
תורת כהנים משנה קצת, אבל זה מה שכתוב, כהן, הכהן הגדול, גדול מאחד הכהנים בחמישה דברים. באים חז"ל, בגמרא ביום הדף י"ח, כתוב, הכהן הגדול מאחד, אומרים חז"ל, אם אין לו כסף, מגדלים אותו האחים שלו, אם אין לו, גדלהו משל אחיו. האחים שלו תורמים לו כסף, עד שהוא נהיה האדם הכי עשיר מכולם, וכך כותב הרמב״ם, בהלכות כלי המקדש, כותב הרמב״ם, כהן גדול צריך שיהיה גדול מכל אחיו הכהנים, בנוי, בכוח, באושר, בחוכמה ובמראה. אין לו ממון, כל הכהנים נותנים לו משלהם, כל אחד לפי עושרו, עד שיעשיר יותר מהעשיר שבכולם. עד שהוא נהיה עשיר מכל הכהנים שישנם. נו, עכשיו תאר לעצמך שהיה איזה כהן שירש ירושה מחמיו, שברוך השם הוריש לו 100 מיליון דולר, אז צריך לתת לכהן הגדול קצת יותר מ-100 מיליון. אם הוא העשיר הכי גדול, אז מי לא צריך לתת משהו יותר גדול. תראו לעצמכם באיזה עושר מדברים בכהן הגדול. נפלא, עד כאן הדברים. במושב זקנים, לבעלי התוספות, הוא שואל, מה זה הכהן הגדול? מה זה המושג הזה הגדול? למה קוראים לו ככה? אז במדרש ילמדנו, אומר המדרש, למה הוא נקרא הכהן הגדול? כי הוא מקבילה של מיכאל. למעלה במרום יש מיכאל מלאך שמקריב, כמו שהגמרא מביאה, והכהן הגדול זה כינוי במקבילה שלו שנמצאת למעלה. מי המקבילה של הכהן הגדול? מיכאל. ונאמר אצל מיכאל, ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול, שמיכאל הוא הסנגור בדברים, וכהן גדול הוא הסנגור במעשים. הוא עושה קורבנות, מקריב קורבנות, נכנס עם הקטורת, לפני ולפנים, כל אחד בתפקיד שלו. ולכן הוא אומר, לכל אחד הוא נקרא גדול. מיכאל נקרא הגדול למעלה, והכהן הגדול נקרא גדול למטה. כך כותב מדרש ילמדנו. מושב זקנים לבעלי התוספות, הוא אומר, והכהן הגדול, בהי גדול, בחמישה דברים הוא יותר גדול. בנוי, בכוח, בחוכמה, באושר ובמראה. ואם אין לו, גדלה הוא משל אחיו. אומר הספר מושב זקנים, גדלה הוא זה אותיות הגדול. גדלה אותיות הגדול, זה אותן אותיות. ולמה צריך להיות גדול מאחיו? לפי שהוא גדול ממיכאל השר הגדול. לכן, היות הוא מיכאל השר הגדול, לכן מגדלים אותו. לכן כתוב אצל מיכאל הגדול והידיעה. אותו דבר גם כאן למטה, הגדול בחמישה דברים. אלה הדברים. אומר הספר מושב זקנים, ומה התפקיד שלו? כתוב בפסוק, בשעה שהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, אומרת התורה, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. בשעה שהוא נכנס, אסור להיות שם אף אחד. ואפילו מלאכים, אומרת הגמרא, הוא דמות פנים להם, פני אדם, גם כן לא נכנסים. והכהן הגדול נכנס ולפנים, לפני ולפנים, הוא מתפלל על ישראל, הוא מקטיר קטורת. אז מעלתו יותר גדולה, כי מלאכים אסור להם להיכנס לקודש הקודשים. ואילו כהן גדול נכנס לקודש הקודשים, אז בזה הוא גדול אפילו מהגדול שנמצא למעלה. לכן הוא הכהן הגדול יותר מהגדול שנמצא למעלה, מיכאל השר הגדול. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. הייתי רוצה רק לעמוד על נקודה אחת, לפני שניכנס לעומק הדברים. בחז"ל הקדושים, בגמרא בהוריות, דף י"א, חז"ל מפליגים מאוד בשמן המשחה. האמת היא שהנושא של שמן המשחה קשור לפרשת כי תישא, שם התורה מדברת איך עושים את שמן המשחה, איך עושים אותו. אומרת הגמרא בהוריות, דף י"א עמוד ב', רבי יהודה אומר, שמן המשחה שעשה משה במדבר, כמה ניסים נעשו בו מתחילה ועד סוף. תחילתו לא הייתה אלא י"ב לוגין. השמן זה, אומרת התורה, שמן תראו במשקל של הין. הין זה י"ב לוגין. ראה כמה יורה בולעת, וכמה עיקרין בולים, וכמה האור שורף. תעשה חשבון, אומר רבי יהודה. אתה שם את כל הצמחים, קינה וקידה, אתה שם שם כל מיני צמחים. הצמחים שאתה מבשל אותם עם השמן, הצמחים עצמם נספגים בשמן, שמבשלים אותם. חוץ מזה, השמן גם מתבשל. כשהשמן מתבשל, אז יש גם השמן, מה שנקרא, מתפוגג, יש התפוגגות של השמן כתוצאה מהבישול. הוא מתפוגג, והעיקרים סופגים, והכל נשאר עדיין י"ב לוגים. אחרי כל מה שהתבשל, שקלת אותם, אותו דבר נשאר הנה אותו דבר. אומר המדרש, אומרת הגמרא, ובו נמשכו המשכן וכליו ואהרון ובניו כל שבעת ימי המילואים, ובו נמשכו כהונים גדולים ומלכים. אומרת הגמרא, ואותו שמן, י"ב לוגים, עדיין קיים. שנאמר שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם, זה בגימטריה 12 לוגים, זה מה שהיה שם. שנאמר זה לי לדורותיכם, י"ב לוגינה, ונשאר כל הזמן. אז כל הזמן זה מה שנקרא
אם זה מתרוקן, שם את השמן, הוא מתמלא מחדש כל הזמן. לכן אמר, זה לדורותיכם. אלה הדברים שאומרת הגמרא. יש לו מדרש מפורסם מאוד, שהזכרנו אותו לפני שנים, לגבי נס חנוכה, אבל נביא אותו פה רק כדי שנדע שיש עוד דבר כזה. מופיע בילקוס ראובני בפרשת וישלח, וכך מביא גם השח על התורה, שבשעה שיעקב אבינו יצא מחרן בדרכו מבאר שבע לחרן, כתוב שהקדוש ברוך הוא השקיע לו חמה שלא בעונתה. אז הוא ישן, הוא אמר, הבטיח לקדוש ברוך הוא, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי אעשה רעשינו לך. מה כתוב בפסוק? ויצוק שמן על ראשה. מאיפה היה לו שמן? מאיפה היה קובינו שמן? מאיפה יש שמה? לא היה שמה. לא היה שמה סוכנות של יש, אז מאיפה הוא קנה שמן? מה זה ויצוק שמן על ראשה? אם חזר, יש כאלה שאומרים שהוא לקח מקל. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשתי מחנות. המקל הזה היה מקל במבוק. בתוך הבמבוק הזה הוא שם פקק מלמעלה ופקק מלמטה, ושם בתוכו שמן. למה? הוא אמר, אני הולך בדרך, מי יודע כמה ימים זה ייקח, שם איתו סמר גפן בכיס עם הציד, ושם את זה, ואמר, אני אגש מקום, ארצה ללמוד, אני אשים קצת שמן בצלוחית, נדליק נר, יעשה נרות, כמו שפעם אבותינו הדליקו נרות חנוכה עם סמר גפן, שם את זה בתוכו, ואמר, עכשיו אני אדליק את זה, ואני אשב ואני אלמד. אז הוא לקח איתו שמן. באותו רגע שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא שם את האבן, אז הוא פתח את הפקק ושפך את השמן על האבן, וזה האבן, ושם אתה את השמן, זה השמן שהוא שם על האבן. כך כתוב, יפה מאוד. אבל מה? בא ילקוס ראובני, באותו דבר שח על התורה, ואומרים דבר אחר. הוא קם בבוקר ומצא פח שמן. מצא שם קט של שמן. ויוד הוא מצא קט של שמן, הוא פתח אותו ושפך את השמן על האבן. שפך את השמן על האבן, התמלא הקד מחדש. מה שהוא שפך התמלא מחדש. אז הוא הבין שזה לא שמן רגיל, זה שמן של נס, זה שמן מיוחד. אז מה עשה? לקח את זה איתו ביחד. אומר הספר, ילקוס ראובני, וככה שחל התורה, כתוב ביבטר יעקב לבדו, אל תקרי לבדו אלא לקדו. מה קרה? היות והוא שכח מאחורה מה כתוב, הוא חזר את מעבר יבוק. למה הוא חזר את מעבר יבוק? כתוב בחז"ל שהוא שכח מה? פחים קטנים. מה זה פחים קטנים? הוא שרח מאחורה את הקד הזה, הקד הזה נשכח מאחורה, ויות והקד הזה נשכח מאחורה, אז הוא חזר לקחת אותו. איזה קד זה? אומרים חזר, זה קד מיוחד. מה מיוחד? חוץ מזה שיעקב יצק את השמן הזה, זה השמן שממנו נמשכו המשכן וכל כליו, והמזבח, אהרון ובניו וכל המלכים, ועדיין היא קיימת, כמו שאמרו חזר לדורותיכם. הוא קד השמן של האישה השרפית, והוא השמן של אשת עובדיה, כשראה יעקב שכל כך הרבה ניסים עתידים להיות בו, מסיכן את עצמו לעבור את מעבר יבוק בחזרה ולהחזיר אותו. יש עוד תהליך, יש כאלה שמוסיפים על זה, שהוא פח השמן שנמצא בחותמו של כהן גדול, שממנו הדליקו את הנרות של חנוכה, את הנס של חנוכה, כדור לכולם בבית המקדש. זה כבר שלב נוסף, זה לא כתוב בילקוס ראובני, אבל מפרשים אחרים מביאים את זה. למדנו שהשמן הזה היה כל כולו שמן של נס. אני רוצה להביא לכם מדרש ילקוט שמעוני, רמז תף שינון. כשבאים למושכו, בשעה שבאים למשוך את הכהן הגדול, אני מדבר על בית ראשון שמשכו כהנים בשמן המשחה. בבית שני כבר לא היה שמן המשחו, כי בבית שני, כתוב בגמרא במסכת כריתות, בדף ה', אומרת הגמרא שהושיעה המלך לקח את ההלוכות, ביחד עם הארון, ושם אותם במחילה תחת בית המקדש, לקח גם את הארון ובו העכברים של הפלישתים, וגם את שמן המשחה שעשה משה רבינו, וגם את הצלצלת של המן, ועוד כמה וכמה פרטים, וטמן אותם מתחת למחילות של בית המקדש. אז בית שני כבר לא היה שמן המשחה. אז איך משכו אותם? משכו אותם באמצעות, איך הכהן התכהן? על ידי לבישת בגדים. הגמרא באוריות י"א שואלת הגמרא, מה ההבדל בין בגודים? אחד כהן שנמשך בבגדים לבין כהן שנמשך בשמן המשחו. זו הסוגיה שם במסכת אוריות. נפלא ביותר. אומר המדרש, שבאים למושכו, היו באים למשוך את הכהנים שהיו בבית ראשון, סך הכל היה שם 18 כהנים, אומרת הגמרא במסכת יומא דף ט', 18 כהנים היו בבית ראשון, 300 היו בבית שני. 18 כהנים. אני לא יודע להגיד לכם כמה מלכו כל אחד, בגלל ש... החשבון
לא, אני לא בדקתי כמה הכהן הזה וכמה הכהן הזה מלך. בסך הכל 410 שנים, 18 כהנים. ייתכן שאחד מלך 50 שנה ואחד רק 10 שנים. אינני יודע, לא בדקתי את הרשימה של הכהנים. אם אתה לוקח 410 שנים ואתה מחלק אותם ל-18 כהנים, יוצא שכל אחד בערך 23 שנה. זה הממוצע לכל אחד, אבל זה לא חייב להיות. יכול להיות שאחד מלך 50 שנה והשני שנתיים וחצי. אין לי מושג. כמו שמצאנו שבבית שני יוחנן כהן גדול מלך 80 שנה, ושמעון הצדיק 40 שנה, וישמעאל בן פאבי, רב אלעזר בן חרסום, אחד 11 שנה ואחד 10 שנים, כמו שהגמרא מונה שם. אז אין לי בירור מדויק כל אחד כמה מלך, אבל מלך 410 שנים, 18 כהנים. איך היו מושכים אותם? נו, אומר המדרש, כשבאים למושכו את הכהן הגדול, היה מכניס כהנים, מכניס את הכהנים, ומעמידם לצד, ונותן שמן המשחה באמצע. לוקח שולחן, שם על השולחן את שמן המשחה, עומדים כהנים מסביב, יש מועמד כהנים, הסנהדרין היה בוחר כהן, והיה בוחר כהן, אומר, או, זה המועמד שלנו, עכשיו צריך למשוך אותו בשמן המשחה. יפה מאוד. מאיפה אתה יודע שהקדוש ברוך הוא מרוצה ממנו? אתה בחרת בו, אולי הקדוש ברוך הוא לא מרוצה. היו שמים את שמן המשחה על השולחן, והשמן יוצא מעצמו מן הקרן. היה קרן שבתוכו היה מונח שמן המשחה, היה יוצא זרנוקה מתוך הקרן על ראשו של הכהן הגדול. אחר כך צריכים לעשות לו סימון, כמין כף יוונית, אז עושים לו סימון שעושים לו, אבל זה אחר כך. קודם כל, יוצא שמן המשחה מן הקרן על הראש של הכהן הגדול. לא פחות ולא יותר. ומה כתוב? והשמן רץ מעצמו וניצוק על ראשו של הכהן הגדול, שנאמר, פסוק בתהילים מזמור ממהי, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. מי מושך אותו? אלוקים אלוקיך. מי זה אלוקים אלוקיך? אתה שם את הקרן באמצע, יוצא משם, יוצא כילוח של שמן על הראש של הכהן הגדול, ועדיין לא נחסר כמה שמן שאין, אחרי זה עושים לו סימון, זה נעשה אחר כך ביד. אבל עצם השפיכה נעשתה באמצעות מה? באמצעות נס. אז לא רק התעשייה, הייצור של שמן המשחה היה בנס, גם עצם הצימה של הכהן הגדול גם זה היה. זה לא היה אצל אהרון הכהן, כידוע לכולם, אהרון הכהן משה רבינו, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על במידותיו, כמו שנאמר בספר תהילים. אומר המדרש, כיוון ששמו עליו את שמן המשחה, אם היה הכהן הגדול קצר, אם הוא היה קטן, מה לעשות? 1.60 מטר, זה הגובה של הכהן הגדול. זה כתוב בפסוק, הכהן הגדול מאחיו. אז אם הוא גדול, אומר המדרש, אם היה קצר, היה מאריך. מ1.60 מטר, פתאום 2 מטר. הוא נכנס לבית הכנסת, הוא היה זקוף, עכשיו הוא מה? 2 מטר. אז הוא נכנס כבר, צריך להוריד את הראש, שלא יכתוב זפתא מהמשקוף. פירוש הדבר, יוצא החוצה 2 מטר. אומר המדרש, אם היה שחור, היה מתלבן. אם היה לו צובע או כהה, היה נקרא בהיר. יפה מאוד. אם היו פניו רעות, היו משחקות. אם היה לו פצעים על הפנים, או היה לו חתכים של... שהוא היה ילד, אז הוא קפץ מאיזה מקום, וקיבל פה איזה חתך, הפנים שלו נהיו יפות. וזה מה שנאמר, הכהן הגדול מאחיו, שהנאה וניכר יותר מכל אחד. היה הכי גבוה, אם היה 1.60 מטר, הייתה צלעות. איפה הכהן הגדול? אומר, אתה רואה שם את הגבוה. לידו, מבפנים, זה הכהן הגדול. תראה אותו, הוא כזה קטנצ'יק. קטנצ'יק, אומר, קטנצ'יק זה לא, אומרת התורה, הכהן הגדול מאחיו. אז מה עושים? מושכים אותו בשמן המשחה, יצא מהבית 1.60 מטר, חזר 2.20 מטר. קיבל עוד 60 סנטין לגובה, לא פחות ולא יותר. אותו דבר, אומר המדרש, והיא קורה בפר שחווה ואותת, שכל מי שנמשך בשמן המשחה, אף על פי שהיה קצר קומה, נעשה לבעל קומה, ונעשה משובח מכל אחד, משכבו ומעלה, גבוה מכל העם. לוקחים את כל העם, מי הכי גבוה? הכהן הגדול יהיה יותר גבוה ממנו. משמע מדברי חז"ל, שלא רק שהכהן הזה היה מושך אותו בשמן המשחה, זה גם היה משדרג אותו, גם הצורה שלו, גם הפנים שלו, הכל הופך אותו להיות יפה בצורה מיוחדת. שואל רבי יונתן אבשית, ברגע שהלבישו אותו את הבגדים, אז החייט שתפר לו את הבגדים של הכהן הגדול, פדב לו את הבגדים לפי המידה שלו. מה הגודל שלו? לפי 1.60 מטר. ככה עשו. אז הוא אומר, אם אחר כך משכו אותו בשמן המשחה, הוא נהיה 2 מטר. אז מה קרה עם הבגדים? אומר רבי יונתן אבשית, הבגדים גדלו איתו ביחד. גדל איתו ביחד, הוא נהיה כהן גדול, הבגדים גדלו. אומר רבי יונתן אבשית, מה אתה מתפלא? מה אתה מתפלא?
כתוב בתורה שיצא לו ממצרים, כתוב שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בצקע. פירוש דבר, מה זה שמלתך? יצאת ממצרים, יצא כל אחד עם הבגדים שלו. אז אם יצא ילד בן שנתיים, אז אמא שלו שמה לו כובע פומפון, ברוך השם, נכון? יש כזה פומפון שלא יהיה לו רוח, הולכים למדבר, שיהיה מוגן מהרוחות. נו, מה הוא עושה בגיל 42? לא הוציאו לו שטריימל, והוא חסיד, מה אתה עושה? אומרת הגמרא, הפומפון קיבל פלומה לאט לאט, ונהיה לך שטריימל, ברוך השם, את הכובע העגול, ולאט לאט, אחרי זה נהיה שטריימל, זה מה שכתוב. יפה מאוד. ויצאת בגיל שנתיים, היה לך מכנסיים קצרות, אם אתה גודל, אז נהיה לך מכנסי ברמודה. לא, אל תדאג, זה ירד, הכל בסדר. יצאת עם נעליים של אוניון, אחרי זה יצאת עם נייק, ברוך השם, גדל, קיבלת ברוך השם נעליים גדולות. אומר המדרש, אל תתפלא, כמו שאומר רבי יונה סלמי, כמו שהיה במדבר, גדלת עם הבגדים, הכל בסדר גמור, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. המדרש אומר, אל תתפלא, מה עושה חילזון? שואל המדרש, מה עושה חילזון? יש לך חילזון קטן, חילזון. מה הוא? קטן, אחרי זה מה? פתאום נהיה גדול, אתה פוגש חילזון, אתה שם אותו בבית שלך, שילדים יסרקו בחורף, ברוך השם, ואתה פוגש לו כזה פיצקה לקטן, אחרי כמה חודשים אתה רואה שברוך השם הבית גדל, ברוך השם, בוא לגדל איתנו בנק הפועלים, לא נאמר על החילזונות, הם גדלים לבד ברוך השם, וסייעתא דשמיא, נו, אז איך זה נעשה? בנס, אומר אל תדאג, הכל נעשה בדרך נס. טוב, נפלא ביותר, אלה הדברים שלמדנו כאן בסייעתא דשמיא. אומרים חז"ל אבל דבר אחד, כסף, הקדוש ברוך הוא לא נותן. כסף צריכים הכהנים לתת לו כדי לגדל אותו. קראתי את זה, שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, אי אפשר שהשמן ייכנס לבנק הפועלים? ייכנס החשבון שלו בעוש, וכמו שהחשבון שלו היה לו 1,000 שקל, אפשר להוסיף לזה עוד 6 אפסים, השמן המשחה יוסיף עוד 6 אפסים, וברוך השם הוא נהיה הכי עשיר. הוא אומר לו, שמן המשחה רק עליו. כסף הכהנים צריכים לשפוך. למה הכהנים? אי אפשר שייכנס את זה 2 שיפות לתוך החשבון בנק שלו בפאגי פה קרוב, מה הבעיה? טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, כסף אני לא נותן. כסף אתם תיתנו הכהנים, כל הכהנים צריכים לתרום. והשאלה היא למה? אז הדבר פשוט. מה שבן אדם לא יכול לעשות עושה הקדוש ברוך הוא. מה שבן אדם יכול לעשות, אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה אתה. כסף אתה יכול לתת. לעשות אותו ארוך, אתה לא יודע, בסדום עשו, מתחו אנשים ומתו תוך כדי טיפול. אנחנו רק שבוך עוד נכנסת 1.60 מטר, תהיה 2 מטר, זה אני אסדר. היית מכוער, אני אסדר, היה לך אף כארוך, אני אסדר לך אותו קצר. רק זה הקדוש ברוך הוא עושה, אבל דברים שאתה יכול לסדר, כסף אתה יכול לסדר, בבקשה תיתן לו כסף. מספר המדרש, והיא קורה ברחבה, מעשה בפנחס השתת. התמנה לכהן גדול, ויצאו אחיו הכהנים וראו חוצב באבנים, ראו שהוא היה שתת, שתת זה מיישר אבנים, הוא הוציא איזה אבן מתוך המחצב, וברגע שהוא יוצא נהיה שם בור, הוא הוציא את זה החוצה עם מעלון, העלה את זה למעלה, מתוך ראו שככה הוא עובד, מול כהן גדול ככה עובד, באו כל הכהנים ומילאו את כל הבור הזה, איפה שיוציא את האבנים, מילאו אותו בדינרי זהב. יוצא שהקדוש ברוך הוא כסף לא נתן, הכהנים עשו, הם מילאו את זה. שואל הספר פונים יופי, בפרשת השבוע, שואל, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, גדלהו משל אחיו, למה צריכים לגדל אותו משל אחיו? ישנה גמרא, הגמרא נמצאת במסכת יומא דף י"ח, והדברים כתובים בספר ים דרך, בפרשת סמואל. בבית שני, כידוע לכולם, היו הכהנים, רובם קונים את הכהונה בכסף. רובם היו קונים את הכהונה בכסף, לכן היה שם 300 כהנים גדולים, כי הם מתו אחד אחרי השני, כי בסך הכל היה לך 141 שנה היו כהנים כשרים. היה חונן כהן גדול 80 שנה, שמעון הצדיק 40 שנה, רבי ישמעאל בן פאבי, רבי אלעזר בן חרסום 21 שנה, 141 מתוך 420 שנה היו כהנים ירא שמיים גדולים. מה נשאר לך? נשאר לך 296 כהנים ל-279 שנים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מוכרח להיות שמה? שכהנים מתו אחד אחרי השני, בכלל בלי פרופורציה. כל אחד, כי יש כאלה שמתו כל שנה ביום כיפור, יצאו מיום כיפור, הלווייתו של הכהן הגדול, תצא בשעה 9 לכיוון הר הזיתים, וככה כל שנה, אחד אחרי השני, מתו. למה? הם עשו כשיטת הצדוקים, עשו כשיטת הצדוקים, הם מתו באותה שנה, ביום הכיפורים. היו אנשים צריכים למשוך אותם החוצה ולהוציא אותם. זה היה הדבר שהיה בבית שני, בית ראשון. היו כולם צדיקים גדולים, 18 כהנים גדולים על בני 410 שנים. מספרת הגמרא, היו קונים את הכהונה הגדולה בכסף.
אומרת הגמרא, אומר רבי יוסי, תירקבה דדינרי, אילי למרתה בת ביתוש לינאי המלך, עד שמינוהו ליהושע בן גמלא לכהן גדול. הייתה אלמנה אחת, לאלמנה הזאת קראו מרתה בת ביתוש, היא הייתה עשירה גדולה, והיא הלכה לינאי המלך, לא אותו ינאי המלך שהרג את החכמים, ינאי המלך אחר, ושילמה לו כסף עד שמינו את מי? עד שמינו את יהושע בן גמלא לכהן גדול. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אל תשאלו איך יכול להיות שהיא הייתה כהן גדול בעלה והיא אלמנה. אם אתה אומר שהיא אלמנה, אסור לכהן גדול לקחת אלמנה, אז איך נהיה אלמנה? אז התשובה פשוטה, היא התחתנה איתו כשהוא היה עוד כהן אדיוט. אחרי זה היא רצתה לשדרג אותו לכהן גדול, אז היא באה לינאי והייתה מוכנה לשלם לו. אומרת הגמרא, תירקבה דדינרי, סכום עצום של כסף, העיקר שימנו אותו לכהן גדול. רבותיי, באה השאלה שכולם כולם שואלים, משמע שבלי הכסף הזה לא היו ממנים את רבי יהושע בן גמלא. כאילו שרבי יהושע בן גמלא הוא לא כהן ראוי וצריך למנות אותו בכסף. הרי כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת בבא בסרא, בדף כ"א. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אומר רב, ברם זכור אותו האיש לטוב, ויהושע בן גמלא שמו, שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל, שבתחילה מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אבא, אבא לימד אותו, ומי שאין לו אב, לא היה מי שילמד אותו תורה. עד שבא רבי יהושע בן גמלא, ותיקן שיהיו מושיבים מלמדי תיקונוקות בכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, ומכניסים אותם, ויוצאים מהם כבן שש, כבן שבע, מכניסים אותו לכיתה א', ומה? מלמדים אותה תורה. בזכות מי? בזכות יהושע בן גמלא. אם יש אחד שהגמרא מעידה עליו, ברם זכור אותו איש לטוב, שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל, צריכים לשלם כסף כדי למנות אותו כהן גדול? הבית המקדש הראוי להתחבט באדם כזה שיהיה כהן גדול. כך שואלים כולם את הפשט. אומר הריטבו, מה פירוש הדבר שהוא מניע? אומר הריטבו, פשוט מאוד, היו שם כהנים גדולים יותר ממנו. היו כהנים יותר חשובים, נכון, ברם זכור אותו איש לטוב, אבל למעשה היו כהנים יותר גדולים. אלא מה? היות וברתה היא שילמה כסף, אז מינו אותו בגלל הכסף, אבל יכול להיות שהיה באותו דור, היו כהנים יותר חשובים. בא אספסמס, ואומר תשובה מדהימה, אומר אספסמס, ויתכן לפרש שגם זה נאמר במאמר האחרים, מה שנאמר בגמרא ביומה, הכהן הגדול מאחיו גדליהו משל אחיו, שכולם נתנו כוחם ותפילתם עליו. באמת רבי יהושע בן גמלא לא היה ראוי. מדבר עוד לפני שהוא תיקן ברם אותו, כשמינו אותו, עדיין לא היה ברם זכור אותו איש לטוב. אלא מה? גדליהו משל אחיו. לגדל את הכהן גדול זה לא רק בכסף. אומר אספסמס, התפללו עליו, התחננו עליו, שיעלה בגדולה ויהיה אדם גדול. ואתה יודע מה התוצאה של זה? התוצאה של זה שרבי יהושע בן גמלא עלה ונתעלה, עד שנהיה ברם אותו איש זכור לטוב. אז בהתחלה הוא לא היה ראוי, אלא מה? התפללו עליו אחיו הכהנים, ועדי שהתפללו עליו אחיו הכהנים, הוא נעלה, עלה בדרגה, עד שהפך להיות רבי יהושע בן גמלא, שעליו נאמר, ברם זכור אותו איש לטוב. כך אומר אספסמס. למדנו שגדליהו משל אחיו, זה לא רק גדליהו משל אחיו בכסף. על פי אספסמס, גדליהו משל אחיו, אתה מגדל אותו בכוח התפילה. אתה מתפלל על הכהן הגדול, בונו של עולם, אנא ממך, שהכהן הגדול יהיה ירא שמיים, שהכהן הגדול יעלה בתוירו, שהכהן הגדול יצליח במייסוב, אתה מעורר עליו תפילה. אלה הדברים שאומרים רבותינו. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב, לפני שנגיע אל מה שאנחנו רוצים להגיע. בגמרא ביומה, בדף י"ח אומרת הגמרא, שבערב יום הכיפורים מעבירים לפני הכהן הגדול את כל הקורבנות שהוא עתיד להקריב. מעבירים לפניו את כל הקורבנות אחד אחרי השני. אומרת הגמרא, חוץ מהקורבנות של שעירים. שעירים, שעיר אחד להשם ושעיר אחד לעזאזל, את זה לא מרים לו. אומרת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, כי השעירים באים על חטא ונשא השעיר את כל עוונותם אל ארץ זרע. היות והשעיר לוקח את כל העוונות שלהם לארץ זרע, הוא רואה את השעיר, אומר, וואו, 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 מחר כל כך הרבה עוונות, צריך לשים על השעיר הזה, מי יודע אם הוא יוכל לקחת את זה, מי יודע אם זה יתכפר, מי יודע אם חוט השני יהפוך. הרי ברגע שזורקים את השעיר שם לעזאזל, נהפך החוט השני, הם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, מי יודע אם זה יהיה או לא. זה מכניס אותו ללחץ, הוא נכנס למה שנקרא, הוא נכנס לחרדות, מי יודע מה יהיה, וזו סכנה גדולה, לכן לא מראים לו את זה. שואלת הגמרא, לא הבנתי, את הפר הוא כן רואה. אם הוא רואה את הפר, הפר בא לחפר על מי?
על הכהן הגדול ועל אחיו הכהנים. אז מה אתה עושה? גם פר לא ירו לו. אומרת הגמרא, לא פר, אין בעיה. למה? אומרת הגמרא, כיוון שהפר בא לכפר עליו ועל אחיו הכהנים, אם היה אחד שהיה בו איזה עבירה, היה הכהן הגדול יודע מזה. הוא מחזיר אותו בתשובה. אבל כל ישראל לא ידע. על הכהנים יש לו אחריות. הוא כהן גדול, הוא יודע, מכיר את כל העבירות של כל הכהנים. כל הכהנים, הוא יודע את העבירות שלהם, אבל ישראל הוא לא יודע. ויות וישראל מתכפרים על ידי השעירים, והוא לא יודע מי חטא שם שיחזיר אותו בתשובה, לכן לא מראים לו את השעירים. למה? הוא לא מכיר את האבונות של כל ישראל. אם הוא לא מכיר את האבונות, אז הוא לא יחזיר אותם בתשובה. לגבי הכהנים, הוא מכיר את כל הכהנים, ויחזיר אותם בתשובה. אם הוא יכיר את כל הכהנים ויחזיר אותם בתשובה, אז אין בעיה להראות לו את זה. רבותיי, דבר נפלא. כמה כהנים היו? הרבה, בדיוק. כמה היה? אני לא יודע. אני יכול רק להגיד לכם שמופיע, דבר ראשון, יש 24 משמרות כהונה. זה ידוע, 24 משמרות כהונה. ב-24 משמרות כהונה כתוב בירושלמי, במסכת טייניס, שכל משמר היה 85,000 פרחי כהונה. אתה יודע מה זה פרחי כהונה? אלה שלא צמח להם עדיין הזקן, פרחי כהונה. צעירי הכהונה, פרחי כהונה. 85,000. תעשו חשבון, אתם למדתם ליבה, אתם תלמידים טובים. 24 כפול 85,000. כמה יצא לכם? אתם גם לא למדתם ליבה. כמעט 2,100. כמעט 2,100,000 פרחי כהונה. נו, יש להם הורים, יש להם אחים. צריכים לעבוד, כמה מדובר פה? מיליוני כהנים. והכהן הגדול מכיר כל כהן. או, רבי יוסף כהן, ראיתי השבת, ישנת מ-12 עד 7. לא הלכת לשיעור פרקי אבות, אני רואה עליך, אני רואה. לא ראית, איי, איי, איי. הלו, דוד כהן, ראיתי אותך, הגעת לתפילת שחרית, באת בקיבה סוס פרו. אני רואה. וכך הוא עבר כל אחד, אמר לו מה העבירות שלו, הוא אומר לו, מה לעשות? הוא אומר, בבקשה, עכשיו תקנוס את עצמך, אתה שבוע שלם מגיע חצי שעה לפני תחילת התפילה. מי תחכה, תחפר על מה ש... הוא היה נותן לכל כהן דרך בעבוד השם. נו, אז אין לו שום בעיה לקחת את הפר ולהקריב קורבנות, מה? הוא אומר, הפר זה על הכהנים שלי, כהנים שלי, אני מכיר כל אחד. מה עשה? יוסף כהן, משה כהן, חזקאל כהן, מכיר את כולם, יודע כל אחד מה עבר עבירה. אלה הדברים שיש לנו. אומר לנו, אומרת הגמרא, הוא דאג להחזיר אותם בתשובה, הוא גם מורה דרך תשובה לכל אחד ואחד. מה הוא צריך לעשות? בא הגאון מווילנה, בביאורו למשלי, אומר שלא רק הכהנים, גם על עם ישראל. חלק מעם ישראל. אומר הגאון במשלי בפסוק כ"ז, פרק כ"ז, פסוק ט', שמן וקטורת ישמח לב ומתק רעהו מעצת נפש. שמן וקטורת היינו שמן של מנורה, אומר הגאון, וקטורת שהיה במקדש, היו משמחים לב. ומתק רעהו, מה מתוק דיבורו של כהן גדול באומרו ביום הכיפורים. כפר נא לחטאים ולעוונות, והוא מעצת נפש, שהיה יודע הבנות שבטו של הכהונה, וגם מהרבה משבטי ישראל, גם חלק מהשבטים, ונתן לכל אחד ואחד עצה ומסילה ישרה איך לעבוד את השם. ולכן היה יכול להתוודות. אני יכול להתוודות על העבירה שלך, מה אני יודע מה העבירות שלך? מה יש לי להתוודות? ענה השם, כפרנה לחטאים ולעוונות ולפשעים. מה אני יודע מה החטאים ומה הפשעים? אבל אם אני יודע מה העבירות של הכהנים, ואני יודע מה הפשעים של הכהנים, אז אני יודע על מה להתוודות. אומר לנו הגאון מווילנה, זה גם נותן לנו, שאם הוא היה יודע את העבירות שיש בעם ישראל, אז הוא גם יכול להתוודות על השעיר, בשעה שהוא מקריב אותו קורבן, יכול להתוודות גם לזה. עד כאן הדברים שכותבים רבותינו. בא פונים יופס, בפרשס אמור, ואומר, תדע לך, מאיפה הכהן ידע? הכהן לא היה נביא, מאיפה הוא יודע מה נעשה אצל כל העבירות של כולם? כותב הפונים יופס, ומה לזו של כהן גדול, שיכל לראות כל אחד מהעבירה שלו? בקדוש הסקויאנים, הכל נמשך משמן המשחה שנמשך על הכהן הגדול. היות זה נמשך משמן המשחה על הכהן הגדול, שמן המשחה על הכהן הגדול נתן לו אפשרות לחדור לתוך ליבותיהם של הכהנים ולדעת מה נעשה בדמחי ליבם. עד כאן הדברים שכותב הפונים יופס. מה הוא מסביר? הוא אומר, בוא תראה, כתוב בפוסוק, כתוב בחז"ל, ומתלמיד היושר מכולם. הרבה תוירו לומדתי, אבל מתלמיד היושר מכולם, מה קרה? כתוב בחז"ל, איזו חוכמה לא ימד מכל אדם. אתה יכול ללמוד סוגיה, ללמוד אותו בבית, אבל כשאתה מלמד אותה לאחרים, אז נעשה מזה
מצב, הוא שואל שאלה מגמרא פה, וזה שואל מתוספות פה, וזה ממרשה שם, וכולם ביחד נעשים מה שנקרא חגיגה מסביב לשיעור, אז כולם נכנסים בתוך השיעור. נפלא מאוד. ולכן זה נותן לו כוח. אם הוא מקבל תורה, אז הוא גם משפיע את התורה לאחרים. זה הכוח. ולכן ברגע שהוא מקבל מהתלמידים כוח ללמוד תורה, אז הוא גם יכול להשפיע עליהם. אומר הפונים יופס, פשוט מאוד. משה רבינו, הקדוש ברוך הוא, בשעה שעם ישראל היו מנודים, הקדוש ברוך הוא לא נתן. הם היו מנודים, הקדוש ברוך הוא לא נתן למשה רבינו נבואה. אמר לו, כל מה שאתה מקבל נבואה בשביל עם ישראל. אם עם ישראל מנודה, אז אתה לא זוכה לזה. יוצא שכל הכוח מאיפה מגיע, כל הכוח מגיע בזה שאתה נותן לאחרים, בזכות זה שאתה נותן שיעורים לאחרים. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה נותן לאחרים, אתה עוצר לעצמך את הגדילה. אם אתה לא גודל, אני אתן לך פיצוי, אתן לך בזמן הזה ללמוד. ראיתי שיש כאלה שמפרשים את הפסוק צדיק כתמר יפרח, כי ארז בלבנון יבגה, צדיק כתמר יפרח ויש ארז. ארז עולה הרבה יותר גבוה מתמר. ארז עולה יותר גבוה. אז למה תמר פחות? כי תמר נותן פירות. הוא נותן פירות לאחרים. הוא נותן פירות לאחרים, אז הוא לא יכול לגבות. למה? הוא נותן מעצמו לאחרים, הוא נותן מעצמו, הוא לא גודל. צדיק כתמר יפרח הוא כמו תמר, הוא עוצר את הגדילה שלו כדי לתת פירות לאחרים. במקום ללכת ללמוד למה שהוא רוצה ללמוד, את הזוהר הקדוש, הוא רוצה ללמוד סוגיות בשעת, אומר, רגע, אני צריך לתת שיעור בנביא, צריך לתת שיעור בדינים, צריך לתת שיעור, אז אני עוצר את הרצון שלי ללמוד פרט מסוים או פרט אחר רק כדי לתת אותו. צדיק כתמר, הוא עוצר את הגדילה שלו רק כדי להעביר את המתיקות של התמרים לאחרים. אני עוצר את הגדילה שלי בשביל אחרים. זה מה שכתוב כאן. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומר לנו, הפונים יופיס, זה שכהן גדול גדלהו משלחו, כי הכהן הגדול הוא הצינור המשפיע להם. מאיפה בא לו? גדליהו משל אחוב. פירוש דבר שהכוח שלו לדעת מה נעשה אצל כל הכהנים. מאיפה זה בא? מגדליהו משל אחוב. היות והכהנים נותנים לו כוח בזה שהם נותנים לו כסף, אז הם מגדלים אותו. בזה שהם מתפללים עליו, כמו שאומר השפת אמת, מתפללים עליו ומגדלים אותו. ברגע שהם מגדלים אותו, הם נותנים בו כוח. לדעת מה נעשה בדבחי ליבם. אם נותנים לו כוח מה נעשה בדבחי ליבם, אז מה התוצאה? כתוצאה מזה אנחנו זוכים שהכהן הגדול מתפלל עלינו ומשיב אותנו בתשובה. אלה הדברים שכותב המשך חוכמה. סליחה, הפנים יפות. אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד. מלבד כהן גדול, שנמשך בשמן המשחה, גם מלכי בית דוד נמשכו בשמן המשחה. אלה פסוקים שמופיעים בתחילת ספר שמואל, כאשר שמואל הנביא נשלח לביתו של אישי, והקדוש ברוך הוא אומר, יש שם אחד, אחרי שהוא דחה את שאול מן המלוכה, אחרי שהוא לא הרג את הגג, קיצור, הוא אומר לו, בבקשה, לך לבית של אישי, שם נמצא המשיח. טוב, הוא מגיע לשם, הוא רואה דבר ראשון, הוא רואה את אליהו, הוא אומר, וואה, הנה תראה, הוא גבוה, נראה טוב, הוא נראה למשיח השם, הוא מתאים להיות גבוה מכל אחיו, אז הוא מתאים לתהליך הזה. אמר לקדוש ברוך הוא, אל תביט אל מראהו ואל גבה קומתו, אל תסתכל לא על הגובה שלו ולא על הצורה שלו. למה? בגלל שמאסתיהו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה אותו, אל תביט עליו, כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה האדם, לא מה שהאדם רואה, רואה הקדוש ברוך הוא, כי האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללב. אתה רואה את החזות שלו, אומר, וואה, איך הוא נראה, האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללב. יפה מאוד. בבקשה, מעבירים לו את הילדים של ישי, והוא לא מוצא מישהו שמתאים. שואל אישה, שואל דוד המלך, שואל שמואל, סליחה, יש פה עוד מישהו? אומר, כן, יש עוד אחד קטן, הוא רואה בצון. ויאמר שמואל, אומר שמואל אל אישי, בבקשה, תשלח ותיקח לו, תשלח מישהו, תביא אותו. מגיע דוד המלך, הוא רואה שהוא אדמוני, הוא נבהל, אדמוני וטוב רואי, מה הוא חשב? הוא אמר, זה כמו איסוף, שפר דומים יהיה. ויאמר השם, אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, קום משחהו, כי זהו. תקום בבקשה, תמשוך אותו, זהו, זה משיח השם. אומר המדרש, אומר הפוסוק, ויקח שמואל את קרן השמן, וימשך אותו בקרב אחיו, ותצלח רוח השם אל דוד, מהיום ההוא והלאה. אומר המדרש, מה זה קום משחהו? כיוון שבא דוד, אומר לו, בא דוד המלך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קום משחהו, תקום בבקשה ותמשוך אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משיחי עומד ואתה יושב? הגיע משיח! משיח בן דוד הגיע, באת יושב, קום תמשך אותו. לכן אמר, קום משחרו, דוד המלך ישב. מה כתוב בפסוק הבא? אומרת הגמרא באוריות, דף י' א', מכאן לומדים שמה?
שרק מלכי בסדוביד מושכים אותם בשמן המשחו. אבל מלכי ישראל לא, היו חריגים, מלכו גם את שאול כידוע לכולם, ויש את, יש כמה מלכים שנעשו בחובת שעה שמשכו אותם, כמו יהוא בן נמשי, גם כן נמשך, אליהו משך אותו, אבל מה שנקרא זה היה הוראת שעה. רק מלכי בית דוד צריכים משיכה. צריך לדעת עוד פרט אחד, שמשיח, שמלך שהתמנה למלך והבן שלו אחריו, הוא לא צריך להימשך הבן השני. אם האבא נמשך באופן אוטומטי, הבן ממשיך את המלוכה, גם לי שמושכים אותו בשמן המשחה. שואלת הגמרא, אבל ראית שמלכו גם את שלמה, אתה רואה שירד, ירד נתן הנביא, ביחד עם צדוק הכהן, ירדו שם לנחל גיחון, ואתה רואה שמשכו אותו. אז מה זה? אומרת הגמרא, ברגע שיש מערערים על המלוכה שלו, כי כאן היה אדוניהו בן חגית מתנשא למור, אני אמלוך, אז היה עירור על המלוכה של שלמה, לכן צריכים גם למשוך אותו. עד כאן הדברים. בוא ותראה, אומר המדרש, שברגע שנכנס דוד המלך לפני שמואל, מה כתוב? כיוון שבא דוד, יצא השמן רץ מעצמו מן הקרן וניצוק בראשו של דוד המלך. באותו רגע שנכנס דוד המלך מן הצון, באותו רגע יצא מן הקרן על הראש של דוד המלך. וכל כך למה? שראה הקדוש ברוך הוא מעשיו של דוד, שהיה ראוי להימשך למלכות, שנאמר אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. אלה הדברים שלמדת מרותינו. אז גם גם כהן גדול נמלך וגם מלך נמלך, איזה הדברים? מספרים חז"ל, מופיע בויהי קורא בפרשת חוה, לאחר ששאול, השעה ששאול בא להילחם עם גוליית, מגיע גוליית ענק כזה, לנגר כזה, כולו עם קשקשים, בינתיים כבר הומלך דוד המלך, הומלך למלך, נמשך למלך, אבל שאול עוד לא ידע, ודוד המלך מגיע משם, והוא בא ושואל אותו, תגיד, מה אתה יכול לעשות עם עם הלנגר הזה, עם גוליית הזה? מה הוא אומר לו? אומר לו שאול, לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה ללחם בו, כי נער אתה, אתה ילד בסך הכל בן 28, אתה יכול להילחם עם דבר כזה? אומר לו דוד, רואה היה עבדך לאביו בצון, הוא בא הארי והדוב ונשא שמי העדר, ויצאתי אחריו והכיתי והצלתי מפיו. הוא אומר, מה אתה עושה? הגיע אריה ודוב, לקחתי, טיפלתי בהם, אם את הארי ואת הדוב יכה עבדך, ואני אכה גם את הפלישתי הערל הזה. מה הבעיה? כמו שהרגתי אותם, אני יכול להרוג גם אותו. יפה מאוד. וילבא וילבא שאול את דוד את מדיו, וכתיב בשאול, בשמואל א', בפרק ת', משכמו ומעלה, גבוה מכל העם. שאול היה גבוה מאוד. כיוון שילבישו בגדיו, וראה שעשויים לו מיד. פירוש דבר, הוא ראה שילביש אותו על המקום, הבגדים התלבשו על דוד המלך. מה הוא הבין? הוא הבין שהוא המלך שבא לרשת אותו, כי אם הוא נמשך בשמן המשחה, אז הבגדים מתאימים לאותו בגדים שהיה למי שנמשך בשמן המשחה. אומר המדרש, מיד הכניס בו עין הרע. כך כתוב. הלמדת, אומר המדרש, שאפילו יהיה אדם קצר ונתמנה למלך, נעשה ארוך. וכל כך למה? שבשעה שנמשך בשמן המשחה, נעשה משובח מכל אחד. כך אומר שם המדרש. אומר דוד, בשמן המשחה נמשכתי, בו אני שמח, לכן שמח ליבי ויגל כבודי, הבשרי ישכון לבטח. עד כאן הדברים שמצאנו מכנה משותף בין מלך לבין כהן גדול. זה בשמן המשחה וזה בשמן המשחה. אומרת הגמרא במסכת שקלים דף ט"ז, אין מושכים את המלכים אלא על גבי המעיין, שנאמר, מה כתוב? והרכבת את שלמה בני על הפרידה אשר לי, והורדתם אותו אל הגיחון, ותמשך אותו והמשך אותו שם, צדוק הכהן ונתן עליו למלך על ישראל. אומרת הגמרא, אין מושכים מלך בן מלך, אלא מפני המחלוקת. אם האבא שלו היה מלך, לא צריך את המלך הבא. אז למה משכו את שלמה? מפני מה נמשך שלמה? ממחלוקת של אדוניהו בן חגית. משמה נמשך יואש? מפני עתליה. ולמה נמשך יהויכז? מפני אחיו יהויקים, שהגדול ממנו בשנתיים. ומה נאמר אצל שלמה? אומר הפסוק במלכים א', ויקח צדוק הכהן את קרן השמן מן האוהל, והמשך את שלמה, ויתקע בשופר, ויאמרו כל העם יחי המלך. עד כאן הדברים. טוב, למה הבאתי לכם היום את שמן המשחה? א', כל בגלל זה מעניין מאוד. באמת, עוד מעט ייבנה בית המקדש, אז אנחנו בעזרת השם נראה, יוציאו את שמן המשחה ונראה איך שיוצא מתוך הקרן ומושך את הכהן הגדול. אבל לא רק בגלל זה.
בעזרת השם, ביום שני הבא בערב, נשיר כולנו בר יוחאי. הפיוט שחיבר אותו רבי שמעון לוי, שעבר דרך לוב, עבר דרך טריפולי, וראה שם את העזובה הגדולה, נשאר שם, והקים עולה של תורה בטריפולי, בלוב, עשה שם מהפכה. הוא חיבר פיוט, המקור הראשון של הפיוט מופיע בשנת שין סמך, זה המקור הראשון שמופיע, אבל ייתכן שזה כבר נכתב קודם לכן, זה לא חייב להיות שזה עד. שין סמך, חלפו כמה זמן? חלפו 423 שנים משין סמך, אנחנו היום בתו שין סם פי ג', אז יש לך 423. אבל יכול להיות שזה נכתב עוד 30 שנה קודם, או 40 שנה קודם, אני לא יודע. פעם הראשונה שזה הודפס, כך ראיתי בשנת שין סמך. בפיוט הזה, מחבר הפיוט הוא רבי שמעון לוי, משום מה מתייחסים אל הפיוט הזה, כאילו היה אחד הפיוטים שמדייקים בו כמו מדרשי חז"ל. מה הוא התכוון, מה הוא אמר, מה... היה יהודי גדול, קראו לו רב אפרים זלמן מרגליות, הוא חיבר חיבורים עצומים ונפלאים גם על הפיוט הזה, דברים עברו עם כרכים מאות עמודים לבאר על תורתו ומשנתו של רבי שמעון בר יוחאי. מה אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי? מה אומר בפיוט? הולך הפזמון, יש שם 10 חלקים בפזמון הזה, זה מכוון כנגד 10 הספירות, כמי שיודע מה שכתוב שם, זה מכוון כנגד 10 הספירות, ומתחיל, בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך. מה זה בר יוחאי נמשכת אשריך? יש כזה חומר קוראים לו אשריך? מה זה בר יוחאי נמשכת אשריך? בר יוחאי אשריך נמשכת, לא בר יוחאי נמשכת אשריך. אשריך זה לא שמן המשחה, וזה גם לא קרם גוף. אז מה זה שבר יוחאי נמשכת אשריך? בר יוחאי, אשריך נמשכת, שמן ששון מחבריך. מה זה אשריך? מי, מה אומר לך על עצמו אשריך? איפה זה יש את זה, את החומר הזה? מה זה, גם במתם, מה זה השמן הזה? מה זה מוכנה? טוב, כמובן דברים עמוקים מאוד. מה הבית הבא? הבית הראשון, זה הפזמון. בר יוחאי, שמן משחת קודש. נמשכת ממידת הקודש. נצאת ציץ נזר הקודש, חבוש על ראשך פעריך. רבותיי, אתה קורא את זה, דבר נפלא. מה, הוא הפך אותו לכהן גדול, לא פחות ולא יותר. נמשכת אשריך, ומה הבית אומר? בר יוחאי שמן משחת קודש, נמשכת ממידת הקודש, לא פחות ולא יותר. מה, נשאת ציץ נזר הקודש. למי יש ציץ נזר הקודש? כהן גדול יש ציץ נזר הקודש. הפך אותו מה? להיות לא פחות ולא יותר, רק כהן גדול. מה המשך מופיע שם? הוא מופיע שם ואומר שבר יוחאי, מה הדין שלו? קודש הקודשים. בר יוחאי בקודש הקודשים. קו ירוק מחדש חודשים. 7 שבתות, סוד 50, קשרת כשרן קשין קשריך. נו נפלא ביותר. מי נכנס לקודש הקודשים? מי נכנס? כהן גדול. בר יוחאי בקודש הקודשים. נפלא. לא גמרת עם זה, יש לך בסוף. מה כתוב? בר יוחאי אשרי יולדתך. אשרי העם הם לומדיך, ואשרי העומדים על סודיך, לבושי חושן תומך ואורך. מי לובש חושן תומך ואורך? מי? כהן גדול. בכל מקום הוא חוזר עליו כמו כהן גדול. רבי שמעון בר יוחאי, אני מודיע לכם בשער בתרמים, לא היה לא כהן גדול ולא כהן אדיוט. שום דבר. אז מה הוא רוצה? הוא לא יכול להיות כהן גדול, הוא לא נולד, אבא שלו לא היה כהן, אז איך הוא נהיה כהן? מאיפה אני יודע שהוא לא כהן? כי יש לנו עוד פיוט שחיבר לנו הבן איש חי. אתם מכירים את הפיוט של הבן איש חי? ואמרתם כל אחי, רבי שמעון קרא יוחאי. נכון? אתם זוכרים את הפיוט. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון קרא יוחאי. אופי, זה הפיוט. מה הוא אומר שמה? אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, תיהר את העיר טבריה, אדוננו בר יוחאי, כך כתוב בפסוק, תיהר את העיר טבריה, עשה אותה נקייה, הודו לו משמעיה, אדוננו, זה הפיוט. מה זה תיהר את העיר טבריה? הוא יצא מתוך המערה, הגוף שלו היה מלא חורים, לקחו אותו לחמי טבריה, עשו לו טיפול עד שנרפא הבשר שלו, השם ירחם, פיצי לחץ, זה צרה צרורה הדבר הזה, לך תטפל בזה. הוא אמר לאנשי טבריה, אמר רבותיי, מה אני יכול לעזור לכם? עשיתם לי טיפול, מה אני יכול לעזור לכם? אמרו לו, כבוד הרב, יש פה בטבריה מלא מתים שנקברו, אנחנו לא יודעים איפה יש מת, איפה אין מת. סיפור שלם, אנחנו לא יודעים איפה זה נמצא, מה לעשות? אמר להם, בבקשה, אני אבוא. מה נעשה? מספר המדרש. הוא לקח תורמוסים ובדק איפה יש מתים. יש מקומות, הוא אומר לו, הוא ניגש, פה יש מת. בבקשה, הנה, תסמן מת. כאן יש מת, מסמן מת. וככה ידעו איפה ללכת, שיש תמועת מת, ולא להתאמה למתים. יום אחד היה אחד שרצה ללעוג לרבי שמעון בר יוחאי. מה עשה?
אחרי שהוא תיאר ואמר, כאן אין מתים, הוא הלך, הביא מת מאיזה קבר, ושם אותו שם, חיכה כמה חודשים, האדמה קשתה, אנשים עברו על זה, האדמה ניתה בטון, הוא בא אליו ואומר, תגיד כבוד הרב, אתה אמרת, יש מקומות שקבורים מתים, אפילו לא עלית על זה, אמר, תראה לי. לקח אותו, הלך עם רבי שמעון בר יוחאי, אמר לו, הנה, כאן יש מת, ולא סימנת אותו. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, כשעברתי כאן, שתיקנתי את העיר טבריה, לא היה כאן אף אחד, אף אחד, לא היה כאן מת, אלא מה? מישהו עכשיו הוציא מת במקום אחר, ושם אותו פה, לא היה כאן מת. ואני אומר לך שכך זה היה, אתה רוצה לראות שכך זה היה? זה שבפנים יצא החוצה, וזה שהכניס אותו ייכנס במקומו. ככה מופיע במדרש פרשת וישלח, זה הטריידין הראשון שהיה בבריאה. החלפת ישן בחדש, הכניס בתוכו את זה שקבר אותו, וזה שבפנים זכה לתחייה סמיצים של רבי שמעון בר יוחאי. נו, תיאר את העיר טבריה. אחד שהולך לראות איפה יש מתים, הוא לא כהן. אז מה אתה עושה אותו? ציץ נזר הקודש, תומך ואורך, נמשכת בשמן הקודש, מה הפכת אותו לכהן גדול? מה קרה? רבותיי, את מי מושכים בשמן המשחה? את מי מושכים? אמרנו מושכים כהנים, מושכים מלאכים, שניים מושכים אותם. רבותיי, מלאכים אמרנו שהם הולכים רק מה? מולכים רק מלכי בית דוד. רבותיי, אבל מה לעשות? שרשי הקדוש מבין שיש משיכה שהיא לגדולה. כל משיכה לשון גדולה, כך אומר רשי. בתהילים, כך אומר רשי בשמות, כך הוא מבין. הוא כותב דבר פלא. יש מזמור בתהילים, מזמור ממהי. למנצח על שוישנים לבני קוירח, מסקיל שיר ידידוס. מה זה הפיוט הזה, על מי נאמר? אומר רשי, מזמור זה לכבודם של תלמידי חכמים. המזמור הזה חיבר אותו דוד המלך לכבודם של תלמידי חכמים. רחש ליבי דבר טוב, אומר אני, מעשי למלך. מי זה מלך? רחש ליבי דבר טוב, אומר אני, מעשי למלך. מי זה מלך? מן מלכי? רבנן. רבנן נקראים בשם מלאכים, אומרת הגמרא במסכת גיטין דף ס"ב, מנלך דרבונון איכרי מלאכים. מאיפה יודע שרבנן קוראים להם מלאכים? אומר לו דכתיב בי מלאכים ימלוכו. אז מלאכים נקראו מלך. רבותיי, תלמידי חכמים נקראו מלך. רבותיי, כתוב בפסוק שם, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. אומר שם רש"י, כל לשון גדולה נופל עליו משיכת שמן, כדרך המלאכים. ככה רש"י גם כותב בשמות בפרק ל'. בא הזוהר הקדוש ואומר לנו שהתלמידים של רבי שמעון בר יוחאי היו קוראים לו בשם מלך, ככה הם כינו אותו. אומר הזוהר חלק ג' עמוד ע"ט, אשרי הדור שרבי שמעון שרוי בתוכו. אומר הזוהר הקדוש, מאושר הדור שרבי שמעון בר יוחאי נמצא בו. למה? אשרי בן בעליונים ובן בתחתונים, ועליו נאמר, אשריך ארץ, אשריך ארץ שמלכך בן חורין. כך כתוב, פסוק קודם כתוב, אוי לך ארץ שמלכך נער. וכאן כתוב בפסוק הבא, אשריך ארץ שמלכך בן חורין. מה זה בן חורין? אז שם המדרש עצמו מדבר על שלמה המלך. שלמה המלך נאמר עליו, אשריך ארץ שמלכך בן חורין, ושם מבאר המדרש את כל הפסוק הזה על שלמה המלך במשפט שלמה עם שתי הנשים והילד שמת. אז זה הולך. בתרגום יונס המנוזיאל ובתרגום אונקלוס הוא אומר שמה, אשריך ארץ שמלכך בן חורין, הכוונה לדור שבו מלך חזקיה המלך. חזקיה המלך אמרו שבדקו מדן ועד באר שבע, מגבד ועד אנטיפרס, ולא מצאו איש ואישה, תינוק ותינוקת, שלא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה. זה נקרא מלך, מלכו של טוירו, הוא נקרא מלך. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תישלל. שקר החן זה דוירו של מוישה, והבל היופי זה דורו של יהושע. אישה יראת השם היא תתלל, זה דורו של חזקיה המלך. זה הדור שלו, של חזקיה המלך. אומר שם התרגום, הטוב לך ארץ, אשריך ארץ, שמלכך בן חורין, למי הכוונה? לחזקיה המלך. איפה הוא מלך? חזקיה המלך. במה הוא מלך? בזה שבדקו מדן ועד באר שבע, חובל עול מפני שמן, אומרים חז"ל, חובל עולו של צנחרים משמנו של חזקיה. הלך של חזקיה ונעץ חרב בבית המדרש, ואמר, כל מי שיצא מבית המדרש ידקר בחרב. הוא נקרא מלך של טוירו. זה נקרא מלך של תורה, שהגביע תורה, עשה ההפך מה שעשה האבא שלו. ולכן מה? זה הכוח שניתן לו, כוח של תורה. אלה הדברים שיש לנו כאן. אומר המדרש, אומר הזוהר הקדוש, תלמידי רבי שמעון בר יוחאי היו אומרים,
אשרי הדור שרבי שמעון בר יוחאי שרוי בתוכו, אשריו בין בעליונים ובין בתחתונים, ועליו נאמר, אשרייך ארץ שמכך בן חורין. מה זה בן חורין? שזוקף את ראשו ואינו ירא לפרש ולגלות דברים, שאומר מה שרוצה ואינו ירא. הוא אומר פירושים בזוהר הקדוש, דברים בתור הססוד, הוא לא מפחד. ומה הוא מלכך? זה רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מורה דאורייסה ומורה דחוכמסה, הוא מלך התורה ומלך החוכמה. זה רבי שמעון בר יוחאי. למדנו מכאן שהתלמידים, איך היו קוראים לו? אשרייך ארץ שמלכך בן חורין. מי זה מלכך בן חורין? על פי הזוהר, זה לא הכוונה לחזקיה, כמו שאומר התרגום, זה לא הכוונה לשלמה, מה שאומר המדרש, אומר הזוהר, מלכך זה רבי שמעון בר יוחאי. וכשהיו רבי אבא והחברים רואים את רבי שמעון בר יוחאי, היו רצים אחריו ואומרים, אחרי השם ילכו כאריה ישק, פסוק בספר הושע. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן שמה? שרבי שמעון בר יוחאי נקרא מלך. אם הוא נקרא מלך, אומר הפסוק ולמנצח על שושנים, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך, שמן ששון מחבריך. אז מה הוא זכה? הוא זכה להיות מלך. מן מלכי, אומר רשי, רבונון. אז המעלה שלו היא מעלה של מלך, אז לכן משכו אותו. בר יוחאי, נמשכת אשריך לא מצין כהן גדול, לא הבית השני שאומר ציץ נסר הקודש. בר יוחאי, נמשכת אשריך, במה הוא נמשך? הוא נמשך בשמן המשחו. איזה שמן המשחו? יש לו דין של מלך. מלך כביכול, בר יוחאי, נמשכת אשריך. בספר ים דרך, על"ג בעומר, הוא מביא את המהר"ם על מושנינו. הרמ"ם על מושינו, יש לו ספר של דרשות, בדרשה ג' בספר מאמץ כוח, הוא כותב דבר פלא. מה זה פירוש הדבר, בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך? אומר המהר"ם על מושינו, מי זה החבריך? נמשכת אשריך, בר יוחאי. הוא אומר דבר נפלא, כתוב בתהילים, מה כתוב? אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך, שמן ששון מחבריך. זה כתוב שמה. אז בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך, מבוסס על פסוק של מה? שמופיע בתהילים, מזמור, ממי, על זה מבוסס הפסוק הזה. אם ככה רבותיי, אומר המהר"ם על מושינו, מה הוא רוצה לומר? האדם נברא ביום השישי, המלאכים נבראו ביום השני. מה ההבדל בין מלאך לאדם? אומר המהר"ם על מושינו, אתה יודע מה ההבדל? מלאך, איפה ששמת אותו, שם הוא נמצא. ונתתי לך מלאכים בין העומדים האלה, נקרא בשם עומד. הוא לא מתקדם. שם אותו שרף, הוא שרף. שם אותו אופן, הוא אופן. שם אותו חיה, חיה. שרפים, אופנים, חיות הקודש, כל אחד תפקיד שלו. הוא לא יכול להשתדרג, להפוך מ... אין, זה התפקיד שלו. זה כל אחד תפקיד שלו. הוא גם לא יכול להתקדם. ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, הוא עומד. לא יכול להתקדם. אדם, הוא הולך. כי הולך אדם אל בית עולמו, הוא כל הזמן הולך, הוא מתקדם. מתקדם ברוך נהיה. מתקבל במצוות, מתקדם בתורה, לומד, מקיים עוד מצוות ועוד מצוות, אז הוא מתעלה. הוא נקרא אוילך, כי אוילך אודום אל בי סוילומוי. הוא כל הזמן נקרא בשם הולך. רבותיי, מה ההבדל בין מלאך לאדם? אומר המהר"ם על מושנינו, אדם יכול לבחור בין טוב לרע. יש לו אפשרות לעשות עבירה, יש לו אפשרות לעשות מצווה. הוא כובש את יצרו ולא עובר עבירה. אז מה הוא? התרמה בדרגה. הוא תומם עד מלאך. למה? מלאך לא יכול לעשות כלום. לא יכול לעשות, לא טוב ולא רע. מה הוא? איפה ששמו אותו, שם הוא נמצא. כשהוא יורד לארץ, הוא כן יכול. מה קורה בארץ? בארץ כתוב, המלאכים אמרו, מה? כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, וניתחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. פירוש דבר, כאן הוא יכול לחתור, למעלה אין אפשרות לחתור. מה ששמו אותו, שם הוא נמצא, אז אין לו שום שינוי. אומר הרב על מושנינו בספר שלו, מה המצקויח? אומר פירוש נפלא. אהבת צדק ותשנא רשע. אם אתה אוהב מצוות ושונא עבירות, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. אם אתה אוהב לעשות מצוות, משכה הקדוש ברוך הוא בשמן המשחה, שמן ששון מחבריך המלאכים. שמלאכים מוגבלים, הם לא יכולים אהבת צדק ותשנא רשע. אתה האדם יכול אהבת צדק ותשנא רשע. אתה יכול לעשות מצוות ולשנוא עבירות. מלאך לא יכול, איפה ששם אותו, שם הוא נמצא, הוא רוצה לחתור, הוא לא יכול. ברגע שהוא אומר, כולם אהובים, כולם מורים, הוא משנה, הוא פותח בשיר לפני החבר שלו, מה קורה? הוא נשרף על הרגע, הוא איננו יותר, איננו. אז אין לך אפשרות לחתור, גם אם אתה רוצה לחתור, אין לך אפשרות לחתור. האדם יש לו בחירה,
ובחרת בחיים, תבחור בין טוב לרע, ובחרת בחיים. אהבת צדק, ותשנא רשע, אם אתה אוהב את המצוות ושונא את הרע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך, שמן ששון מחברך. קדוש ברוך הוא רומם אותך לדרגה יותר ממלאכים. מי זה חבריך? חבריך הכוונה למי? למלאכי השרת זה חבריך. אלה הדברים שאומר הרמב"ם על משנינו. רבותיי, למדנו מכאן שמעלתו של האדם התרוממה לדרגה גבוהה יותר ממלאכים. לכן משכחה אלוקים אלוקיך, שמן ששון מחבריך. רבותיי, אני רוצה לומר דבר, אבל פחד לומר אותו. אז בבקשה, אני נוקט בכל אמצעי הזהירות האפשריים שלא יקשל בלשוני חס וחלילה. ואם חס וחלילה אני אומר משהו, אני מבקש סליחה כבר מקודם. ישנה גמרא במסכת מכות דף י"ז עמוד ב', אומר רובה, אמר רובה, אם אדם זכה ואמא שלו התאברה, אם אדם זכה ואשתו התאברה, יוימר, יגיד, אם אמי תלד כרבי שמעון בר יוחאי תלד, ואם לא, לא תלד. האישה זכתה להתאבר, אמא שלך התאברה, אתה רואה את אמא שלך מעוברת, תגיד, ריבונו של עולם, אם הילד הזה הוא רבי שמעון בר יוחאי, שתלד, אם לא, שיפול. אני לא אומר, רובה מכות י"ז עמוד ב', תזכרו, י"ז עמוד ב', כותב הריטב"ו, אסור להגיד את זה, רק את החלק הראשון. מה? דיילתא אימא כרבי שמעון תלד. אתה מבקש שהיא תלד כמו רבי שמעון, אל תגיד, ואם לא, לא תלד. רבותיי, אתה קורא את הגמרא הזאת ושואל שאלה, מי יותר גדול, רבי עקיבא או רבי שמעון בר יוחאי? רבי עקיבא הרבה שלו. מי יותר גדול, משה רבינו או רבי שמעון בר יוחאי? משה רבינו. אתם מסדרים צ'ק צ'ק, קונים תשובות, אפילו לא מבחן אמריקאי. טק. אהרון יותר גדול או רבי שמעון בר יוחאי? אהרון. רבי שמעון, יוחנן, סליחה, יהושע בן נון יותר גדול? דוד המלך? גם יופי, עד מעט צ'קטק. אם יגיד, יביא לי ילד כמו משה רבנו, לא טוב. משה רבנו? רבי שמעון בר יוחאי, זה. אם רבי שמעון בר יוחאי טוב, אם לא, לא שווה כלום. משה רבנו לא טוב לך. רק רבי שמעון בר יוחאי. מה זה? מה זה הגמרא הזו? מה זה? עומר רובה! זה לא סיפורי חסידים. עומר רובה! אומר לנו רב האמורה, אשתך הרתה, אמא שלך הרתה, תאמר, אם תלד כמו רבי שמעון בר יוחאי טוב, אם לא, שלא תלד. מה רבי שמעון בר יוחאי, מה קרה? רבי שמעון בר יוחאי, ודאי, התנא אלוקים, רבי שמעון בר יוחאי, ודאי, מה? יש לנו את התנא, העמיד לנו את הזוהר הקדוש, מה היינו עושים בלי הזוהר בתורת הסוד? העמיד לנו את כל תורת הסוד, את כל הגילויים שאי אפשר להוציא אותם בחיי החיים, הוציא לנו רבי שמעון בר יוחאי במערה. אם תלד כרבי שמעון בר יוחאי טוב, אם לא, שלא תלד. מה כתוב כאן? רבותיי, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך סוגיה ושם לומר אותה בזהירות, בסייעתא דשמיא, שלא יקשל בלשוני. רבותיי, בא כאן רבי שמעון לוי ואומר דבר פלא. אומר רבי שמעון לוי, תדע לך, נעשה אדם נאמר בעבורך. שמעתם פעם, נעשה אדם נאמר בעבורך? נעשה אדם, נאמר, בר יוחאי הוא לשדה תפוחים. עלית ללכות במרכחים, סוד תורה בציצים ופרחים, נעשה אדם, נאמר בעבורך. לא פחות ולא יותר. נעשה אדם, נאמר בעבורך. רבותיי, אדם הראשון, כך כתוב, הוא ראשי תיבות, אדם, דוד, משיח. זה השלושה, אדם, דוד, משיח. כתוב בחידו, כותב החידו, לבאר מה שמביא הרמה מפנו. אומר הרמה מפנו, בשעה שראה שמואל הנביא את מול עיניו, את דוד המלך, אומר לקדוש ברוך הוא, קום מושכהו, כי זה הוא. אומר הספר חידה, מביא אותו, הוא מביא את מה שכתב, החידה נמצא בחומת תנ"ך, שמואל א' פרק ט"ז. הוא מביא מה שכתב הרמה מפנו, במאה הכסיתה, כתב יד, סימן צדר ג' דוד המלך הייתה משיכתו כמין קי, חף יוד. למה? להיות שעדיין לא יצא טיבו,
וזהו שנאמר קום משחהו. מה זה קום משחהו? כי זהו, תמשוך אותו בקי. הספרים אומרים תמשוך אותו בקי, כי קי זה 30, חף זה 20 ויוד זה 10, זה 30. 30 אומרת המשנה במסכת אבות, כמה מעלות צריך בכהונה? כמה? כמה במלוכה, אומרת הגמרא? 30 מעלות. יפה מאוד. אז מלוכה 30, ויש לך אחרי זה תורה ב-48. 30 זה הגימטריה של קי. וג' המילים הללו, כי זהו, מה זה? אומר רמז לאדם הראשון. מה זה רמז לאדם הראשון? שביקשו הבריות להמליכו. כתוב בפרקי דרב לזר. ברגע שהוא נעמד על רגליו, בשעה השביעית, כולם אמרו, הנה המלך. כולם השתחוו, אבל אל תשתחוו לי, תשתחוו למי? למי שאמר, והיה עולם. פתח אדם הראשון ואמר, השם מלך גאות לבש, לשם עוז להתעזר. יפה מאוד. זה נאמר על דוד המלך, למה? הוא לפנינו, זה. אשר יאמר, כי הוא, זה, יפה מאוד. הוא, זה מלך המשיח. למה הוא זה מלך המשיח? כי הוא זה נסתר. הוא זה נסתר, זה ברור. זה מייסא מנוירו, זה המילה זה. יפה. אותו דבר בשרוצים, נכון? החודש הזה לכם, זה. מה זה זה? מוירה באצבע, הנה. כי זה הוא. כי, אומר אחידו, זה אדם הראשון. מהאלף של אדם הראשון יש לנו את הדלת של דובי. זה זה. הנה, אתה רואה אותו. אומר, קום, כי זה האיש, הנה הוא, זה, הנה הוא. אל תקים אותו, יפה. מי זה הוא? זה המשיח. אתה לא, אתה יודע המשיח? איננו. הוא נעלם. הוא נעלם, אז זהו, זה בניסטר. רבותיי, רוצים ללכת הלאה? זה כתוב בפרשת משפטים. אשר יאמר, מה אשר יאמר? כי הוא זה. מה זה כי הוא זה? על חלק הוא מודה, והחלק אומר, אני לא מודה. אשר יאמר כי הוא זה. על מה שהוא אומר זה, הוא מודה. מה שאומר הוא, זה איננו. רבותיי, אחשוורוש, בעזרת השם עוד מעט פורים. אחשוורוש, מה כתוב אצלו? אחשוורוש שומע מאסתר המלכה שיש איזה מישהו שעושה בעיות. מה אומר? יש אחד שהוא בנגלה, ויש אחד שהוא בנסתר. מה אומר? מי הוא זה? ותגידי לי, יש אחד עושה קומבינות, מי זה? תגידי לי, מי הגלוי, מי הנסתר? אומר אותו אסתר המלכה, אתה יודע מי זה? איש צר ואויב, אמן הרע, זה הגלוי. אתה יודע מי הנסתר? אתה הנסתר. הוא אחשוורוש המולך למעוד דובת כוש. שאלת מי הוא זה? אתה הוא ההוא, ההוא זה זה. יפה מאוד. אז יש לנו שתי חלקים בהוא וזה. ברגע שנכנס דוד המלך, אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, קום! תקום! למה תקום? נמצא כאן כי זה אודום הראשון. למה אודום הראשון? בגלל שבאודום יש לך את אדם הראשון, האלף זה אדם הראשון, והדלת מה הוא? דוד. והוא, מי זה, מה מונח ההוא? זה משיח צדקנו. דוד המלך עתיד לצאת מי? המשיח יבוא ממנו. אז מה כתוב? דוד מלך ישראל חי וקיום. זה יהיה לנצח. זה דבר נצחי. זה לי לדורותיכם. זה דבר נצחי. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. בא רבי שמעון לוי ואומר לו, תשמע, יש כאן נושא. מה הנושא? בר יוחאי, אומר רבי שמעון לוי, נייסה אודום נאמר בעבורךו. מי זה נייסה אודום נאמר בעבורךו? מה אמרנו? את דוד המלך, מה? המליכו אותו בשמן המשחו, קום משחהו. יבוא משיח צדקנו, שוב ימליכו אותו. פירוש דבר ימליכו אותו, לכן נקרא משיח, כי עתידים למשוך אותו בשמן המשחו. המשכו אותו בשמן המשחו, אומר בר יוחאי, נעשה אודום נאמר בעבורך. מה זה נעשה אודום נאמר בעבורך? רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. אדם מגיע לעולם הזה, הוא מגיע לעולם הזה בלי חטא. אין לו שום חטא, הוא נקי מכל חטא. נמצא במאה אמו, רואה מסוף העולם ועד סופו. יפה מאוד. אבל במהלך החיים, נחמנה ליסטן, הוא חוטא. כתוב במפרשים דבר פלא, רבותיי, פחד לומר את הדברים. תסתכלו בסדר הדורך, ארץ רבי שמעון בר יוחאי. אומר לנו רובה, אם האישה שלך בהיריון, האמא שלך בהיריון, תגיד, אם הילד הזה כמו רבי שמעון בר יוחאי, טוב, אם לא, שלא ילד. מה זה? מה זה פה? רבי שמעון בר יוחאי זה הטופ שלנו? זה לא מוישה רבינו? לא אבי הנביאים? לא אברהם אבינו? לא יצחק? לא יעקב? שום דבר לא. ילדה, ילדה כרבי שמעון תלד? ואם לא, לא תלד? מה קרה? ואם מוישה רבינו לא טוב לך? רבותיי, אני מפחד לומר, אבל זה כתוב. אומרת הגמורה במסכת סוכה,
אומר רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. ואם רב לוזור מצטרף איתי, מתחילה עד עכשיו עם יותם בן עוזיהו, עד סוף העולם. אין אחד בעולם שהוציא כזה משפט מהפה. אף אחד לא יכול לפתור את העולם מן הדין. לא רק שהוא לא יכול לפתור את העולם מן הדין, את עצמו הוא לא יכול לפתור מן הדין. תשובה! תשובה כן. תשובה כן. לפתור את העולם מן הדין? מה הכוח שלך לפתור את כל העולם מן הדין? מה קרה? מה, אתה יותר גדול משה רבנו? משה רבנו את עצמו לא פתר מן הדין. משה רבנו דיבר אל הסלע במקום לדבר, ריקה את הסלע, כשהוא אמר לו, לא תיכנס לארץ. אז רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את העולם מן הדין, משה רבנו את עצמו לא יכול לפתור. לא יכול לפתור את עצמו? לקח את השבי, נקח את המתנות באדם, אומרת הגמרא מסכת שבס. כתוב מפרשים שבי, ראשי תיבות, שמעון בר יוחאי. הוא הוריד את רבי שמעון בר יוחאי, אז הוא הוריד את רבי שמעון בר יוחאי. אז ילד אם את הילד כמו משה רבנו. מי הוריד את רבי שמעון בר יוחאי? משה רבנו. תלד כמו משה רבנו. לא! כמו רבי שמעון בר יוחאי. מה כוחו של רבי שמעון בר יוחאי? בר יוחאי נמשכת אשריך, שמש ששון לחבריך. מה הסוד שמופיע כאן? רבותיי, דובר נוירו, אני רוצה לומר לכם. כתוב בסדר הדוירויס, בערך רבי שמעון בר יוחאי. לרבי שמעון בר יוחאי מלידתו ועד יום מותו לא היה שום עבירה. כל שנות חייו כאן עלי חלד, שהוא חי כאן בעולם הזה, לא חטא ולא בעבירה אחת. לא היה דבר כזה חוץ מארבעה שמתו בעטיו של נחש. אומרת הגמרא, מי? יש לך את בנימין, יש לך את אמרם, יש לך את ישעי וכלאב בן דוד. אלה, למה שמצאת. מדור התנאים ואילך, לא מצאנו אחד שמת בלי עבירה. היחיד, אומר הספר סדר הדורות, שמת בלי עבירה, רבי שמעון בר יוחאי. הדבר היחיד שהיה לו, אומר הסדר הדורות, שהיה צריך לתקן את יותם בן עוזיהו. שיותם בן עוזיהו לא השמיד את הבמות, יותם, למה נקרא יותם? שהיה תם בלי עבירה, והעבירה הייתה היחידה שהוא לא השמיד את הבמות. הוא, רבי שמעון בר יוחאי, תיקן אותו, והוא תיקן אותו ונשאר בעולם הזה בלי שום עבירה, כמו תינוק במאימו. הוא בחינס אודום הראשון לפני החטא. נייסה אודום נאמר בעבורך, או מה זה נייסה אודום נאמר בעבורך? רבי שמעון בר יוחאי נעשה האדם, האדם הראשון, לפני שחטא באכילה מצדה. לא היה דבר כזה מעולם, אדם שעזב את העולם הזה בלי נקודה, בלי רבב. בכל עת יהיו בגדיך לבנים. הלבנים, הלבנים האלה של אדם הראשון, זה הבגדים הלבנים שאדם מגיע לעולם הזה וצריך להחזיר אותם בגדים לבנים בלי לכלוך. זה עבודה. נייסה אודום נאמר בעבורךו. על מה נעשה אדם נאמר בעבורך? על מה? נעשה אדם נאמר בעבורך כמו אדם הראשון לפני החטא, לא היה לו שום אבון. רבי שמעון בר יוחאי עזב את העולם הזה כמו אדם הראשון לפני החטא. זוהי מעלתו של רבי שמעון בר יוחאי. רבי ישי, אדם שאין לו שום חטא יכול לקחת על עצמו אבונות. יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, יכול להגיד שאין לו שום דין. אדם שאין לו שום דין, לא עבר שום עבירה, הוא אומר, תביא, אני יכול לקחת, בבקשה, אני אתן לך וואוצ'ר, ייתן לך כרטיס, אתה יכול לפתור את עצמך מן הדין. אחד שלעצמו יש דין, צריך להתמודד עם העבירות של עצמו, לא יכול להתמודד עם העבירות של אחרים. אחד היה, רבי שמעון בר יוחאי. אומר לנו המהרש"א, אתה יודע מה כוחו? כוחו של רבי שמעון בר יוחאי הוא הכוח של מה? מצער המערה. אתם יודעים מה זה להיות 13 שנה בחול עד הגרון, והבשר שלו נאכל, נאכל הבשר. עצמות, פיצי לחץ, חורים, עד העצם אתה רואה. זה רבי שמעון בר יוחאי. מצער מערה, אתם יודעים מה הוא אומר? אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. בלינסון, עם תל השומר, עם איכילו, עם הרי צדק, עם הדסה, עם קרם, הדר הרצופים, ויוסף טל באלת, ווולסון בחולון, וילל יפה ומוישה לא יפה. כולם ביחד. אתה יכול להכניס את כולם בחבילה אחת, כולם. יכול רבי שמעון בר יוחאי אומר, אני סוגר את כולם מהצער שהיה לי במערה. יש לנו מושג מה האיסורים שעבר במערה? שבאו לקבור את הבן שלו, עמד שם הנחש. מה פתאום עמד שם נחש?
הנחש הוא האדם הראשון לפני החטא. הוא מפרשים, תגיד, למה שורפים בגדים לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי? פעם היו שורפים בגדים. למה שורפים בגדים? הוא לא צריך בגדים, הוא האדם הראשון לפני החטא. האדם הראשון לפני החטא לא צריך בגדים. מתי הוא נודע? שחטא, אומר, וואו, אני ארום אנוכי. אז אתה לא צריך את הבגדים. למה? הוא רבי שמעון בר יוחאי לפני החטא. זה המעלה שלו. זה רבי שמעון בר יוחאי, נעשה אדום נאמר בעבורך. זה הבחינה שלו. כמו שהכהן הגדול הבאנו קודם, מה עושה הכהן הגדול? מחפר על העוונות של כל עם ישראל. אחיו הכהנים, הוא יודע כל אחד מה חטא ומחפר עליהם. אומר הכהן מבינה, גם של עם ישראל הוא ידע. מה הכוח של כהן גדול? הוא מחפר עליהם, הוא יכול להתוודות, הוא מכיר את החטאים. רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את כל העולם מן הדין כמו כהן גדול. כמו כהן גדול שיכול לחפר על עצמו, זה המיימת של רבי שמעון בר יוחאי. יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. רבותיי, אחרי שלמדנו קצת על הקצה המזלג, אני רוצה לתת לכם מתנה. אל תמכרו אותה בשום הון שבעולם. אומר הספר נופת צופים, כתוב בספר בני מנחם. אומר הרב איינגרטן בפירוש האמירים שלו של בר יוחאי. אתה יודע מה זה בר יוחאי? אני אגיד לך מה זה בר יוחאי. אומרת הגמרא מסכת עירובין דף י"ג, אומרת הגמרא, שנתיים וחצי חלקו בשמאי ובסילל, אם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו לאדם שלא נברא משנברא. ועכשיו שנברא, אומרת הגמרא, מה? יפשפש במעשיו, מה חלקו? שנתיים וחצי. אני רוצה לשאול אתכם, כמה זמן לוקח לכם? ניכנס לחדר ונתווכח אם טוב לאדם שנברא או לא. כמה זמן אתם סוגרים איתי את העניין? כמה זמן? עם קפה. עם קפה רבע שעה. עם עוגת גבינה, עוד שתי דקות. שנתיים וחצי בשם היו בסילל. כן נברא, לא נברא. כן נברא, לא נברא. מה אתה רוצה נברא? אתה לא רוצה נברא. תעשה מה בא לך, הכל טוב. שנתיים וחצי מתווכחים בשם היו בסילל. נוח לו לאדם שנברא או לא. נימנו וגומרו. יש החלטה, יצא פסיקה. טוב לו לאדם שלא נברא משנברא, יותר טוב שלא יברא. ועכשיו שנברא, יעשה תשובה, יפשפש במעשה ומשמש. אומר המהרש"ו, מה זה נימנו וגומרו? מה זה נימנו? נימנו זה לספור. לספור, זה נימנו. מנו, נכון? מונים. נימנו וגומרו, מספרו. מה ספרו? כמה מצוות עשה יש לנו? כמה? רמח מצוות עשה. כמה שעה יש לנו? לא תעשה. שעשה, נכון? שין סמכי 365, על מה? על 248. מה היחס? מה היחס? 60-40. 60% עבירות, 40% מצוות. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, אתם אנשים יקרים, נכנסים לרופא, צריכים לעבור ניתוח, לא עליכם ולא על אף אחד מישראל. נכנסים לרופא, אומרים, דוקטור, תגיד, מה האחוזים שאני יוצא מזה? אומר, 60% אני שולח אותך לסגולה. 40% אתה הולך הביתה. אתם נכנסים לניתוח או אתם שולחים אותו לסגולה? אני שואל אתכם, אתם צדיקים פה, את רק אני שבני ברק. אני שואל אתכם, מה אתם הולכים לרופא? אומר, תגיד דוקטור, מה האחוזים שאני הולך הביתה? אומר, תמיד אתה הולך, השאלה רק לאיפה. הביתה 40%. מכל 10 מנותחים, 6 בסגולה. 4 בבית. גם בבית לא בטוח איך אתה יוצא. גם בבית, אתה לא עם הליכון, אתה לא, לא יודע. לא. אתה הולך לניתוח או לא? שנתיים וחצי התרבו בשם היו בסילב, הולכים לניתוח או לא? יש יותר סיכוי שניפול מאשר שנחזיק מעמד. אז שווה להכיס לפה? אם יש יותר סיכוי שנמות, עדיף שלא נבוא לפה. יש יותר לוי מאסים, קווה להיכנס לתוך השלולית הזאת. שנתיים וחצי רבו ואמרו, נימנו וגומרו, אמרו, יותר אבונות. 365 על 248, זה יחס של 60-40, לא עשיתי בזה, פחות או יותר. אם תהיה שעות, אז השם מכפר בעדי. פחות או יותר 60-40. אז אף אחד לא נכנס לבטוח. נימנו וגומרו, אין יותר. ועכשיו שנברא, יפשפש או ימשמש. רבותיי, אחד ויחיד יכול להגיד, אני טוב לי לבוא לעולם הזה. למה? כי אני לא עברתי שום עבירה, אז יש לי רק מה? רק מעשים טובים. יש לי 248 אסים בלי לב אחד. אומרת הגמרא, אומר רובה, אומר רובה, אומר רובה.
אם אמא שלך בהיריון תאמר, תן את כרבי שמעון. למה? בגלל שאם אתה לא כמו רבי שמעון, את נמנו וגמרו בשמאי או בסילל שמה, שטוב לו, שלא נברא מי שנברא. מה האופציה היחידה שלך שכדאי להיוולד, אם אתה כמו רבי שמעון, שמה רבי שמעון? אין לו עבירה. מי שאין לו עבירה, אתה לא אומר לו נוח לו שלא נברא. מה אתה אומר לו? נוח לו שנברא. אומר רובה, אם תילד אימי, תילד כרבי שמעון. למה תילד כרבי שמעון? כי על כולם נמנו וגמרו שנוח לו, שלא נברא מי שנברא. מי היחידי שעליו נאמר שיברא? מי? רבי שמעון בר יוחאי. נעשה אודום, מה זה נעשה אודום? ובחינה של אודום הראשון לפני החטא, זה נעשה אודום. עליו נאמר, נעשה אודום נאמר בעבורךו. זה התפקיד שלו. למדנו קצת על קצה המזלג מה זה רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, אנחנו הולכים עכשיו אל היום הגדול הזה. רבי שמעון יכול לפתור את כל העולם מן הדין. ביום שהוא נפטר, הוא ודאי הלך חכם אותו. הוא יכול לפתור את כל העולם מן הדין. ואם הוא פותר את כל העולם מן הדין, ברגע אחד יבוא משיח צדקנו. אין דינים, דור שכולו זכאי, יכול לפתור את כל העולם מן הדין. נעשה אודום נמה בעבורך ובחינה עשה אודום הראשון לפני החטא. זו המעלה הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי. כמו שכהן גדול מכפר על עוונות של בני ישראל, אומר רבי שמעון בר יוחאי, גם אני יכול לפתור. אז רבי שמעון בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך. מה זה שמן ששון מחבריך? אתה נקרא מלך, כמו שאומר הזוהר, מה? אשרייך ארץ שמלכך בן חורין. מי זה? זה רבי שמעון בר יוחאי. למה הוא מלך? אומר אני מעשי למלך, אומר הפסוק. מה נאמר? אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. זה המילה הגדולה של כהן שנמשך בדרך נס. אשרייך ארץ שמלכם מחורין, זה רבי שמעון בר יוחאי. מי הוציא החוצה את תורת הסוד? מי הוציא החוצה את כל הזוהר הקדוש, שכמה דיוטות וכמה נכתבו פירושים על הזוהר, והארי הקדוש ומהרחו ועץ חיים, וכל מה שאתה רוצה פירושים שנאמרו על תורת הסוד. זה הכוח הגדול של רבי שמעון בר יוחאי, וזה סוד הכוח הגדול של היום הבא לנטובה, יום שני בערב, יום ל"ג בעומר. זכותו של רבי שמעון בר יוחאי, בעזרת השם, תעמוד לכל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד מה שהוא צריך, שהזכות הגדולה של התן האלוקי יביא בעזרת השם בריאות איתנה לכולם, פרנסה טובה לכולם, שידוכים טובים לכולם, זרע של קיימה, שתלד אימי כרבי שמעון בר יוחאי, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. רבותיי, בוא נאמר רק מילה אחת, אני רוצה בעזרת השם ביחד להשאיר אתכם את הפיוט הזה, בר יוחאי נמשך שמן ששון מחבריך, בר יוחאי נמשך תשריך שמן ששון חבריך, בר יוחאי שמן משחת קודש נמשכת מילת הקודש ועשת.
Grazie.